אין דבר כזה רק דמוקרטיה פורמלית שמושתתת אך ורק על שלטון הרוב. אין דבר כזה דמוקרטיה שהיא לא ליברלית. ועקרונות הדמוקרטיה בישראל בנויים על בסיס מגילת העצמאות, מה שאתם אוהבים לכנות תמיד מדינה יהודית ודמוקרטית, אבל מה שאני מעדיף לכנות בלשון ראש ביתר, לאומיות ליברלית. אז נהוג לדבר על שש הגנות על דמוקרטיות ליברליות מערביות. אחת, אני עושה את זה מהר, חוקה משוריינת פורמלית. שתיים, מגילת זכויות אדם. שלוש, אפשרות פנייה לבית דין אזורי לזכויות אדם. ארבע, שיטת בחירות אזורית. חמש, שני בתי פרלמנט שהעליון אמור להיות מגן החוקה. שש, מבנה פדרלי, ביזור סמכויות בין שלטון מרכזי לשלטון מקומי. כמה הגנות מהגנות האלה יש במדינת ישראל? אפס, אף אחת. וככה אומרים לנו גם החברים שלנו בעולם הדמוקרטי ליברלי מערבי. ואבות המייסדים שהקימו את המדינה הבינו את זה, שיש פה בעיה, יש פה דמוקרטיה שלכאורה היא חלשה, היא נכה. ולכן הם ביססו שני קווי הגנה חליפים. אתם תגידו שזה אחד, אני אומר לכם זה שניים. שני קווי הגנה חליפים חזקים. אחד זה עצמאות מוסד היועץ המשפטי לממשלה, ושתיים זה עצמאות מערכת בתי המשפט. והמגן העליון, קו ההגנה האחרון של הדמוקרטיה בישראל, זה בית המשפט העליון. הוא קו ההגנה האחרון ולמעשה היחיד שלנו. ושני המוסדות האלה חייבים להיות עצמאים והפוליטיים. וזה המגן היחיד שיש למדינת ישראל מפני שרירות הרשות המבצעת. ולכן פגיעה בעצמאות אחד או שני המוסדות האלה היא הפיכה משטרית.